גם אם תיתן לי 10 מיליון דולר, אני לא לוקח. השאלה איפה אתה מושקע. או שאתה מושקע או שאתה שוקע. רק להיות בגשמיות, אתה שוקע. אנשים לא מאושרים. אני אומר לך, תחפש. גם אם תיתן לי 10 מיליון דולר, אני לא לוקח. למה? כי האושר לא נמצא שם. האושר נמצא ביחסים עם המשפחה, עם האישה, עם הילדים, עם הצמיחה, עם בורא עולם. יש לי 10 מיליון ואני שונא את עצמי, מה זה יעזור לי? יש לי 10 מיליון אבל אני בכסח עם אשתי, מה זה יעזור לי? הילדים שונאים אותי, מה זה יעזור לי? זה לא יעזור. האור נמצא ביחסים. אני צריך לתקן את עצמי, לבנות בעצמי את הכוח, לבנות יחסים טובים, להתמקד בזה, להשקיע בזה. אין בעיה, תשקיע בעבודה, תעבוד, תעשה כסף, תעשה מיליונים, תשקיע. אבל תשקיע במשפחה לא פחות. תשקיע בעצמך לא פחות. תשקיע בקשר שלך עם בורא עולם לא פחות. והשיר מדבר על זה שאנחנו רצים כל היום אחרי הגשמיות. והאושר לא נמצא שם. האיכות חיים יכולה להימצא שם, אבל לא האושר האמיתי. אם אני מתמקד רק בזה, פספסתי. תשמעו את השיר ותגידו לי מה אתם חושבים.